אנחנו מבצעים עבודות דשא סינתטי בסגנון כפרי. דורש המון מקצועיות, אבל גם דיוק, סגנון שמתאים מה אנחנו בעצם עושים. כמובן שהכל מתחיל קודם כל מההובלה של החומרים הנכונים. פריסת יריית הפלריג, הירייה הזאת מונעת את הצצת העשבייה. מגיע השלב החשוב ביותר שהוא פריסת הדשא עצמו. אנחנו תופרים את שני צדדי הדשא, שלו שני חלקים מתחברים. גם החיתוך עצמו, חיתוך מאוד מאוד מקצועי בשביל לקבל את הגימור המיוחד. אנחנו משתדלים שכל הדשא הסינתטי שאנחנו עושים יהיה מסביבו ערוגות של אדמה, שבתוכם אנחנו שותלים בצמחייה עצים שיצלו על האזור, וכל הדשא יהיה פחות פליטה של חומרים מזהמים. דשא סינתטי, תמיד אמרו שאולי הוא פחות אקולוגי או משהו, אבל ברגע שהוא סופח את המים, אז המים מחלחלים למי תהום, הדבר הטוב ביותר שיכול להיות.